fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headache stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. בוקר טוב אדון דודקס, בוקר טוב. וואו, איזה מילה. אתה צריך כפפות אדון דודי? לא, לא. בטוח? תיסע בלי כפפות? טוב חבר'ה, יש פה סופה רפטור 2023, איבו, חדשה לגמרי, מנוע 8,000. יש כמה דברים שאוהד פה שיחק איתם. כלי מדהים. דודי, איך יפה הכלי? מדהים. אני נסיעה ראשונה. זה אתם מכירים, חצי שנה נתן לי לגמור אותו, לא מצליח לגמור אותו, לא נשבר לו כלום, חבר'ה, אחלה סופה, 150. זה גם דגם חדש, רק הוא מוצ'וקמק, שיגעתי אותו. זה מנוע 8,000. נצא עם דודי לטיול ונראה מה, נכון דודי? אנחנו נתחלף גם בדרך, בכלים. היום רק אני ודודקס. הרב הרבה זמן לא היה בסרטונים, למה? למה? למה הוא עסוק, חבר'ה? הבן אדם עסוק. איך הכלי הזה, דודי? זה? כן. כן, אה? גדול. לא רוצה להגיד... מהיר מדי בשבילי. כן. הוא יותר מדי חזק למבוגרים. יאללה. חבר'ה, לודקיס, אתה מוכן? יאללה. מההתחלה ניסע בעדינות ואז... איפה ניסע? אתה אחריי. בקיצור, היום אני יוצא עם הרפטור החדש לראות באמת מה הוא שווה. מנוע 8,000, למרות שה5 הוא יותר מדי חזק, ה8,000 זה בכלל כלי יפה, כלי יפה, באמת כלי יפה מאוד. זה רעש, אבל זה רעש של גלגלים. אין כזה תוכנית יותר מדי, מה שכן היום כמעט ולא תראו אבק. איך זה? אחלה שבאחלה, חזק מדי. אבל תיסע כפרה. סע, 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 סע ידוני. איזה, גנרל זה. זה גנרל. אל תדאג, גז קבוע, גז, גז, גז. זהו, גז, תתחיל עם הגז, סע, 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 סע עם הגז, סע, סע, אל תעצור. סע, כפרה, למה אתה לא נוסע? תרבית! מה? מה, אתה מפחד? כן, זה חזק מדי. אל תדאג, סע, כפרה. לאט לאט, עד שאני מתרגל אליו. לא צריך בום, כשאתה בא אליי לתת גז, תן בעדינות. הרב מתחיל להרביץ. הבחור הזה צחק.
תראה בלי גז, דודי, בלי גז. בלי גז. לשם תראה, לשם, בלי גז. טוב, טוב, סע. איזה מהם אתה עולה? אה? איזה מאלה אתה עולה? לא צריך לעלות. מה, כפרה, זה לא, ה... לא, אני לא עולה. יאללה, בוא, סתם אני צוחק איתך. יש עלייה נורמלית, בוא. חצי שנה אצלי, חבר'ה. מדהים. חזק. טווח מטורף. מחיר, חבל לכם על הזמן. חבר'ה, שתי הכלים האלה, ובעצם כל מה שיש לאועד, אתם באים, אומרים דרך דימה, ומקבלים תמיד מחיר הכי טוב שאתם יכולים. תראה מה זה מקצועי, תלמד. יאללה, תן. לאט, אבל לאט, חביבי, תן, תן, סע, סע. הסתלבית עליי כרגע. מה הוא שמע על המקצוע? כן, כן, סע, אבל סע, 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 תן גז. כן, טוב, זהו, זהו. יאללה, גבול אירו, כמעט אפת. נטע עבריין, אה? באמת כלי נסיעה, חבל על הזמן. תפנו לאועד, מי שרוצה הם מעוניין, תגידו דרכי, תקבלו גם מחיר הוגן וכל מה שנלווה לדברים האלה, שירות והכל, ותהנו. מה אומר רבנו? וואו, איזה עייפות עפתה אותי. התעייפת? היה טוב? היה פצצה. איך הטרקטורון? חזק מדי.